שאני מתרגש? פשוט המעיים שלי מתהפכים, זה כל הסיפור. אני הולך לחזור עכשיו 46 שנה אחורנית, לחזור למקום כזה שאני יודע שפה השארתי את הילדות, פה השארתי את הנאורים שלי. פה נהרסו החיים בעצם. אני זוכר רק שזה היה ממש בכניסה לחיפה. בית העלמין הישן, וזה פה, הוא העתיק ביותר שיש. כן, כן. מדובר בקרוב ל-70 אלף קורבנות, שאחוז ניכר כבר הלך לעולמו. והכל בגלל אותה קונספציה ארורה. הנה. כן, זה המקום. זה היה הים. פה לא, כמובן לא היה בנוי שום דבר, כולל העצים. ואני זוכר שרק מאחורינו היו הרים. פה עברה הרכבת. אני זוכר, היינו נתלים, היינו מגיעים לגדר, נתלים על הגדר ומסתכלים, הנה הרכבת, או כל מיני מסעיות שהביאו משלוחים של ילדים, של קורבנות, הביאו לכאן וכאן עשו את כל הזוועות האלה, כאן בכל האזור הזה. אחר מלחמת העצמאות, גלי עלייה המונית, בעיקר מצפון אפריקה, מדבקים על שערי הארץ. דוקטור חיים שיבה, מנכ"ל משרד הבריאות דאז, התנגד לעלייה זו בתואנה כי ילדי העולים מביאים עמם לארץ מחלות מדבקות, ובמיוחד את מחלת הגזז. הגזזת הינה זיהום פטרייתי של אור הקרקפת, הגורם לגירוד ושבירת השיער. האזור הנגוע נראה כגזוז, ומכאן שמה של המחלה. בדומה לחינמת, הגזזת נחשבה בעיקר לפגע אסתטי-חברתי, יותר מאשר רפואי, והיא חולפת מאליה בגיל ההתבגרות. אך מחלת ילדות קלה זו, אשר העולים בארץ מוצאם ריפו אותה בחומץ ובתרופות סבתא, הפכה לאובססיה אצל דוקטור שיבה. הוא התבטא כלפיה במונחים של מלחמה וחיסול מגפה. הדבר השחור בהתגלמותו. מחלה שאצל ילדים נגמרת באופן ספונטני בגיל ההתבגרות. מכאן טיפלנו במחלה שהייתה גומרת גם בעצמה, וכל הכוונה היה כאן הדבר, הבעיה הסוציאלית שזה מפריע וכו' וכו'. כדי להציל את המדינה, כדבריו, נוסע דוקטור שיבה לארצות הברית לגייס משאבים כספיים להדברת הנגע. הוא שב לארץ עם כסף רב באמתחתו ושבע מכונות רנטגן מתוצרת קונצרן פיקר, הפלא השביעי של הטכנולוגיה האמריקאית. האם לאיתות יתר לבצע את משימתו גרמה לדוקטור שיבה להעלים עין מטיב הסחורה? מבט חטוף מגלה כי היו אלה מכונות מיושנות, בנות 10 שנים לפחות, מעוטפי הצבא האמריקאי. יש להדגיש כי באותה תקופה השימוש במכונות אלה לא נועד כלל לרפא את הילדים מגזזת, אלא כטיפול עזר למניעת הידבקות חוזרת. ההקרנה בקרני X גרמה לנשירה זמנית של השיער, ובכך הקלה על המטפלות במלאכת מריחת היוד, על הקרחת החלקלקה של הילדים. הטיפול שהיה נהוג בגזזת היה הקרנה של הראש בקרינה מייננת, קרינת X. הראש חולק לחמישה שדות, ובמשך חמישה ימים עוקבים הוקרן כל פעם שדה אחר. הדבר המוזר הוא שהטיפול בגזזת כולל ההקרנה בקרני X רנטגן, היה בדיוויזיה אחרת של משרד הבריאות, שהיה נקרא רפואה חברתית. באנגלית קראו לזה Division of Social Medicine. מדוע הטיפול בגזזת הופקע מידיו של דוקטור יקותיאל פרץ? מה מסתתר אחר אותה הגדרה תמימה של רפואה סוציאלית?
מונח עברי זה אינו אלא תרגום חופשי לתפיסת עולם רפואית הקרויה אוגניקה. אוגניקה התפתחה בעיקר בעולם האנגלוסקסי, התחילה לפחות בתחילת המאה ה-20 בעולם האנגלוסקסי, בעקבות ההצלחה של התיאוריה של דרווין. פוליטיקאים או אנשי ציבור החליטו על מה מועיל לחברה, איזה טיפוס של בן אדם, האמינו שהתכונות של הטיפוס הזה עוברות בתורשה, והחליטו לעודד את הריבוי שלו, וכמובן למנוע את מי שתכונותיו נחשבות כשליליות. צריך להבין את הדעות הקדומות בעצם שהיו, של כל ההנהגה, בעצם ההנהגה המחליטה והמיישמת. גיורא יוספטל, על יוצא מרוקו, הוא אמר, אל אנשים פרימיטיביים, זוהי אדם מפגרת. לוי אשכול, מכינה אותם פסולת אדם, חומר אנושי קלוקל. נחום גולדמן כינה את יהדות צפון אפריקה עלייה קטסטרופלית. האיש שאפשר לזקוף את זה לזכותו, במרכאות, שמשך ומימש ודחף לעניין הזה, הוא דוקטור שיבה, מימים פרופסור שיבה, שהוא היה מנהל משרד הבריאות באותן שנים, ואני יכול לומר בוודאות שהוא גזען גדול. הוא האמין בעליונות תורשתית של האשכנזים על האחרים. משפחה רצתה שהבן שלה יעלה לארץ ישראל. הוא קבע ויישם שלא רק הוא, אלא גם משפחתו, שגם אם מישהו ממשפחתו חולה, לא לאפשר לנער הזה לעלות. שמה, בסופו של דבר, ההורים ירצו לחבור לבניהם בארץ ישראל. היה מאוד רציני אז לחשוב, או מאוד מקובל לחשוב, שהמחלות הן במקור גנטיות. לגבי הגזזת, המצב מאוד דומה לנושא של השחפת. חשבו על כל המחלות שיש איזה שטח, יש מוכנות על בסיס גנטי לחולשה הזאת. בהתאם לתפיסתו האוגניסטית של דוקטור שיבה, מוקמים בארץ ובחול מרכזים, בהם מבוצעים בכפייה טיפולים בהקרנות רנטגן נגד גזזת. מגיעים לזה ביתן, שומע צרחות ובכי של ילדים. ומה קורה פה? אבל לא, יש לך בעיה בראש, יש לך מחלה בראש, קוראים לה גזזת. קודם כל גזרו את השערות שלי. הקרש אחד תפסה אותי ככה בכוח, ושם עליי עשת דבק על הראש. היא פשוט לקחה ומשכה בכוח, פשוט קרקפה אותי. אחרי התלישה הזאת מביאים אותך, שמים אותך ככה בין הרגליים, היא תופסת לך את הראש שלך, את הראש שלה ככה בין הרגליים טוב, ומתחילה עם פינצטה, כמו שהיא מנקה איזה עוף, איזה מורדת איזה עוף. ואוי ואבוי לך אם תזוז, ואם תזוז, אתה חוטף. קשקבו אותי וקשרו אותי על שולחן, כמו קורבן. ואז אני זוכר איזשהו מתקן כזה מעוגל שהורידו לי אותו על הראש. כמו היום אתה מכניסים את הלייבש את השיער, אני יודעת מה, ואז לתת לך קרנות כאלה כמו חשמל כזה. ושעון שם שם על השולחן וכיוונו אותו שעה מסוימת. ועזבו אותי ויצאו משם. היום אני פעם מבין למה, וזה שם הקרינה, והם בעצמם ידעו מה שהם עושים, וזה קרינה, זה מסוכן. עשיתי לברוח משם, תספו אחריי כאילו מה, ברח איזה שד מהעולם, רצו לתפוס אותו. אתה כבר מתחיל להאשים את ההורים, למה שלחו אותך לדבר כזה? מה שבדיעבד הסתבר שבכלל ההורים לא ידעו. לזכור את התמונה הזאת כשחזרתי, ואימא זכרונה לברכה ראתה אותי, היא אומרת לי, כמובן, בערבית שלה, לנו אמרו שלוקחים אתכם לטיול. לכל הרוחות, על הטיול הזה, עד היום אנחנו משלמים. עד היום. ואלוהים יודע מי עוד. וכמה עוד נשלם, ועוד איזה מחיר נשלם על הטיול הארור הזה. חשבו לבר הכי יסודי, הכי פעיל, זה הקרנת רנטגן. מבחינה מסוימת זה נכון. אבל באיזה מחיר?
קבור אליהו אלקובי, אח של אבא שלי, נפטר בגיל 50. בסמוך אליו קבור אברהם אלקובי, אח של אבא שלי, שנפטר בגיל 48. הדודה שלי, אחות של אבא שלי, נפטרה בגיל 36 מגידול בראש. יצחק אלקובי, אח של אבא שלי, נפטר בגיל 45. מור אבי, יעקב אלקובי, נפטר בגיל 54. רפאל אלקובי, אח של אבא שלי, נפטר בגיל 43. מרדכי אלקובי, אח של אבא שלי, שגם כן עבר את הגזזת במרוקו, ונפטר בגיל 52. וזה בעצם השמיני בסדרה לבית אלקובי. לא כל ילדי הגזזת הלכו לעולמם בטרם עת. אלה ששרדו סובלים מגידולי מוח, מחלת הנפילה, עקרות ועוד. היו צריכים לפתוח את הראש, אני רואים פה את הסימן, צריכים לפתוח מסביב עד האוזן, ואז בצילום נוסף, MRI, לצערי התברר שיש עוד גידול. זה הניתוח הראשון. בשנת 89, אני כתוב, 17-12-88. אתה הולך כמו בחור בן 55, הולך כמו אדם בגיל 70 שנה. כזה מקופף. אומרת, למה אתה הולך מקופף כזה? תשאר. משאלת אותי, אני חוזר בחזרה. היא לא יודעת שאני ברחובות מקבל אפילציה. ואני נופל, באים ילדים, מתאנס, דוד, דוד, אפשר לעזור לך משהו? לא, מה קרה? מה קרה? שום דבר לא קרה, זה בסדר. בהיעדר מידע על ההקרנות בתיקיהם הרפואיים, התקשו הרופאים בדיאגנוזה הנכונה. יש שחשבו אותם למתחזים, ויש שפשוט שלחו אותם לאשפוז בבתי חולים פסיכיאטרים כחולי רוח. הייתי הולכת עם ידיים על הראש ומתחילה לצעוק, הראש שלי בוער, והייתי מתחילה להחזיק בראש ומתחילה להיות, אני לא יודעת. הרופאים, לאן לא הייתי הולכת? הייתי אומרת, אלוהים, תשים לי את המשהו בראש. וכל, לא הייתי יכולה לסבול רעש, לא הייתי יכולה לסבול רעש. כל תזוזה שמסכנים היו עושים, בסוף סוף הם ילדים. הם לא, ילדים קטנים. בני שנתיים, בני שלוש, בני ארבע. איך לתאר את זה שהם אומרים, אנחנו היינו רק שומעים אותך במדרגות, היינו מתחבאים מתחת למיטות. עד כדי כך היו מפחדים, כאילו מפלצת העולם. כאילו אני מפלצת. בתחילת המאה ה-20, פרופסור קונרד רנטגן מגלה את קרני ה-X ולוקה בסרטן כתוצאה משימוש לא מבוקר בהמצאתו. בשנות ה-50, הידיעה על נזקי הקרינה הייתה כבר נחלת הכלל. אני מניח שכבר ב-1920 כבר התחיל להתגלות את הנזקים של הקרינה. כאשר אתה משתמש לזה בצורה לא מבוקרת. ברגע שגילו את הדברים האלו, אז התחילו כל הוועדות, כל הארגונים הבינלאומיים, ה-ICRU וה-ICRPU, להוציא הנחיות להגבלת החשיפה. ב-1950, הסוכנות הבינלאומית לאנרגיה אטומית מפרסמת הנחיות הגנה בפני קרינה. מנת הקרינה הנסבלת עבור ילד מתחת לגיל 16 לא תעלה על חצי רד. חשיפה מעל ל-200 רד עלולה להסתיים במוות. שני פצצות אטום לא גרמו רק להרס ולהרג רב, אלא גם למחלות. ובין היתר גרמו ללוקמיה. ותוך שנה-שנתיים אחרי המקרה, התחילו להתגלות מקרים רבים מאוד של לוקמיה וסרטנים אחרים, אבל בעיקר לוקמיה. הסרטן הכי נפוץ אחרי הקרנות. ואנשים ידעו, הדבר היה מתועד על ידי הרופאים יפנים וגם על ידי רופאים, משלחות של רופאים אמריקאים שבאו לשם ללמוד על התופעה גם.
ומכיוון שעשו סטטיסטיקות לפי מרחק מהפצצה, למשל, ידעו לתרגם את זה בעוצמה של ההקרנה. בתקופה הזאת, בשנות ה-50, כבר היה ידע מצטבר מספיק כדי שלא, הדבר הזה לא יתפצר. כלומר שמתחילת שנות ה-50 ידעו גם בגלל הניסיון של הנאצים, גם מניסיון של בעלי חיים וגם בגלל הניסיון של הירושימה, איזה מינונים של קרני איקס גורמים לסרטן, גורמים למוות וגורמים לתופעות מינוריות, בוא נגיד ככה. הכמות של הקרנה שנתנו וניסו עד כמה שאפשר להקפיד שזה לא יהיה יותר, למרות שבמים היו קשיים בזה, זה היה 350 R. היו ילדים שקיבלו כמה פעמים, ואז שלחו אותם הלוך וחזור, זה כמות הגונה שקיבלו, כמות די גדולה שקיבלו. לשם המחשה, ילדי הגזזת ספגו בבת אחת מנת קרינה השווה ל-35,000 צילומי רנטגן הניתנים כיום בבדיקה שגרתית. ב-1952 דרש איגוד הרנטגנולוגים בארץ תוספת סיכון בשל חשיפה שבועית של 0.3 רד. ומה בדבר הסיכון של 350 רד? מדוע איגוד הרנטגנולוגים לא התריע כי מקרינים את ילדי הגזזת במנה רצחנית שכזאת? אך מעבר למנת הקרינה המופרזת, האם ננקטו כל אמצעי הזהירות המקובלים? התיעוד היחידי שנותר מאותה תקופה מצוי בארכיון שפילברג. Israel looks to me like a fantastic success story. All you have to do is to describe it the way you've told it and shown it to me. Let me show you some examples. סרט תדמית הנועד לפתוח את כיסם של תורמים פוטנציאליים מארצות הברית. נראה כי אכן ננקטו כל אמצעי הזהירות, הכוללים נוכחות טכנאי רנטגן וניסוך הגנה בפני קרינה. האם היה זה אך לצורך סרט התדמית? האם גם במציאות ננקטו אותם כללי הזהירות? לא היה שום דבר, אף אחד, רק אני. הייתי נכנס יוצא את החיות, הם לפעמים מחליפים אותי, אבל הרוב זה אני. לא היה אף אחד שם. כדי להפעיל מכשיר רנטגן, אתה צריך להיות טכנאי רנטגן, או מישהו שמוסמך להפעיל מכשיר רפואי. עכשיו, למשל, אני לא מוסמך להפעיל מכשיר רפואי. כשאני עשיתי את הטיפול, הילדים נכנסו אחת, אחד נכנס, אחד יצא, שום כיסוי. כמו שהם באו עם הבגדים, ככה הם נכנסו, ככה הם יצאו. שום דבר לא חיסה אותם, שום דבר לא הגן עליהם, כלום. לא ידעתי שזה גורם לסכנה, לא ידעתי שום דבר. גם אם ידעתי שיש תוצאות כאלה בחיים, לא הייתי מתנדבת ולא הייתי מסכימה שיעשו את זה. אמרו לאמא שלי, אם אתם לא תתנו את הילדים, לא תקבלו תלושים של אוכל. היו קוראים לי, הנה הקרחת הגיעה. השפלות, ירקות בפנים. למה עשו לי את זה? אני היה לי שער טלטלים, יפה, למה עשו לי את זה? אני רוצה להאשים, אבל לא יודעת מי. כל הנאורים שלי, באמת, הלכו לי. כשהתבגרתי יותר, אז אפילו עם בחורת קשה להתקרב אליהם. הפסקתי גם כן להאמין. והיום אני רואה את עצמי קיצור מכוער. לא יש לנו כלום. אני קונה מתכת בבטן, אז נהייתי, הפכתי לאות הכרה. קלקלו לי כל החיים, המוח התייבש, הכל. אני שוכח כל הזמן. פסיכיאטרים, פסיכולוגים, לא עוזר כלום. זה ממש תקוע לנו בנשמה. הם פגעו בנו בצורה בלי רחמנות. ידעו שהולך להתרחש כמו שואה. למה לא הצילו אותנו בזמן? אולי זה עובר לדור שני, כי הבת שלי חלתה במחלת הסרטן ובלוטות הלימפה. התגברנו לבדנו התגברנו על זה. בשנת 1994 מוגשות לראשונה תביעות נזיקין בבית המשפט המחוזי על ידי מוקרני הגזזת בגין רשלנות רפואית. כל התביעות נדחו על הסף מפאת התיישנות ובשל הנימוק כי היה זה הטיפול המקובל בעולם. כאשר פסק בית המשפט כי היה זה הטיפול המקובל בעולם, למה התכוון? ובאיזה עולם מדובר?
בגרמניה הנאצית, בארצות הברית העורכת ניסויים בסלקציה גנטית, או באירופה הנאורה כביכול, המבצעת עיקור בחסרי בית. המדינות החלוציות באקטיביזם האוגניסטי היו בדיוק אותן מדינות שפיתחו את התיאוריה הזאת בתחילת המאה ה-20, כלומר ארצות הברית. הם פיתחו טכניקה של הקרנה סמויה, כאשר המכונה שמקרינה מוסתרת אחורי דלפק, ומבקשים מהבן אדם למלא טופס, ותוך כדי אנשים היו מקבלים את העיקור. בפסק דינו המפורט קבע כבוד השופט זילר כי דין התביעה להידחות. לא היה ידוע אז על קשר סיבתי בין התפתחות הגידולים מהם סובלים הטובים והטיפול בהקרנות גזזת. האומנם? צריך לרדת יותר לעומק, לבדוק את הפרמטרים בדיוק, כמה זמן ילד היה מתחת למכונת ההקרנה. האם השתמשו במסננים כמו שהשתמשו במקומות אחרים? איך ייתכן שהיום יש עדיין אנשים עם צלקות בקרקפת, שעברו כבר עשרות שנים, 50 שנה, עדיין קרקפת חרוכה, הרי זה ברור שהעוצמה פה, או המשך של ההקרנה, משהו פה לא היה בסדר. את מי חקר בית המשפט על מנת לדעת אם הייתה רשלנות או לא הייתה רשלנות? מעניין, הוא חקר את אותה מערכת. מה אותה מערכת בריאות תגיד? לא הייתה רשלנות. מינו בחלק מהתיקים מומחים שלדעתי היו קרובים מדי למערכת ולכן נתנו מסקנות כמו שהם נתנו. לעומק נושא הרשלנות עד היום לא נבדק. הייתה מידה מה של רשלנות, כן, כן. לדעבוני. למרות פסיקת בית המשפט המחוזי, גובר בפרקליטות המדינה החשש מפני התערבות הבגץ, והכנסת מזדרזת לחוקק את חוק נפגעי הגזזת. יושב פה חבר כנסת שהוא בריא ושלם, שאומר שמזלי שברחתי מהמסעית. אם הוא ירצה, שהוא יגיד מי הוא. הוא יושב פה, באולם הזה. ומדובר בי, אם הוריי לא היו מוצאים אותי מאותם השיירות של הילדים שעשו עליהם את הניסויים, יכול להיות שאני לא הייתי יושב פה. חלק מחבריי היום לא בחיים, חלקם סובלים קשות, חלק יושבים פה מהחברים למעלה. אני סגן שר, אסור לי להצביע נגד החלטת ממשלה, אבל אני מודיע כאן שזו יהיה פעם הראשונה שאני אצביע נגד ממשלה, אני אצביע בעד החוק הזה, כי אני חושב שהחוק הזה הוא חשוב. פה אלפי אנשים נפגעו קשות, ואני מציע לכל הכנסת, על כל סיעותיה. בחוק כתוב שבמידה ומישהו יגיש תביעת נזיקין וייכשל בה, לא תהיה לו דרך חזרה. ואני חובתי להזהיר את הנפגע שזה המצב. וקשה למצוא נפגע שיגיד לך, בוא, אני אקח את הסיכון על עצמי, אם לא נצליח, אני אשאר בלי פיצוי. מוקרני הגזזת חשו כי הנה סבלם ארוך השנים מקבל סוף סוף גושפנקה ממלכתית. מדינת ישראל מכירה באחריותה לטיפול הרשלני. מאוחר יותר התברר להם כי חוק הגזזת הכניס אותם למיטת סדום. לא רק שמדינת ישראל לא הודתה באשמה, אלא קבעה שלמעשה היא לא הייתה חייבת לפצותם. בסעיפים הקטנים של החוק נדרשו מוקרני הגזזת לחתום על ויתור לסעד משפטי כתנאי לקבלת הפיצוי. בהסתמך על דבר המחוקק, פותר עצמו בית המשפט העליון מלהכריע בסוגיית הרשלנות ושולח את העותרים חזרה אל החוק, לקבלת פיצויים זעומים על פי קריטריונים מחמירים של ועדות רפואיות. מדורי הגיהנום מתחילים כאשר מגיעים לוועדות הרפואיות. כשאתה נכנס לרופא לוועדה רפואית והם מסתכלים עליך כמו לצרעת, או שהוא קם והוא מחזיק איזה מקל ומרחוק הוא עושה לך ככה בראש, אני חס וחלילה להתקרב לך לראש. אחי, אתה רואה קרחת מצולקת לגמרי, והבן אדם הזה נדחה על הסף, כאילו לך מפה, לא מאמינים לך ולא מאמינים לכל אותה גודל בעיה שהבאת איתך. מה אתה בא למכור לנו? ודחו אותו על הסף בגלל שהוא היה ילד והוא טעה בתאריך, אז כביכול הוא בא לרמות פה מישהו, וזה לא נכון. אז הם שואלים אם יש עדים, אם יש לך תמונות, אם יש לך זה. אני יודעת אם יש מישהו שצריך ללכת כמו שבן אדם יוצא להורג, האם לא מביא עדים, או מביא איזה צלם, אומר לו תצלם אותה, אולי בבוא הזמן תקום איזה מדינה, תגיד למה הרגת אותו. אני עוד לא מבינה את השאלות המטופשות האלה. מי עוד מהאחים שלך עבר? בדיוק באיזה גיל היית? האם הקרנות שרפו אותך?
האם היה לך חם? היה לך קר? אז איך אתה רוצה שאני לא אגיע למצב, שלא יביא אותנו למצב, שנתחיל עוד הפעם בקטע של העדתיות, אשכנזים מכירים בהם בגלל שואה, מרוקאים לא מכירים בהם בגלל גזזת. עזוב, נמאס מכל המושגים האלה. פה אנחנו עכשיו מתחילים לדבר במושגים רפואיים. תכלס, הוכיחו, שאלו את השאלות, זה מוכח. שאלו את השאלות, הקרנות, גזזת, שעבה, תלשו לכם שיער, כן, מדעית אחרי זה, הוכח, 30 שנה אחרי זה מתגלה, זה מתעורר, זה נחשף, זה אוכל, זה גמר את האנשים, אז מה אתה רוצה יותר מזה, אני לא מבין, מה אתה רוצה עוד? שיקום אחד מהגוף שלנו, אחד שעבר את הגזזת, אחד שיודע את מה את הסבל שיש לנו בתוך המוח, אחד שעבר את כל מה שאנחנו עברנו, שישב בתוך הבעקה, למה הם לא מכניסים אחד? מאיפה הוא יודע מה אני עובר? יש פה פשוט שעון חול שהולך ואוזל, ואני רואה את זה, ואני לצערי מקבל לא אחת ולא פעמיים הודעות ש-X נפטר או זה נפטר. ככל שעובר הזמן, מישהו כנראה יושב וסופר את הכספים ששולמו לנפגעים או למנגנון הפיצוי לרופאים או לכל מי שיושב בזה, ומתחיל לכאוב כנראה בכל מקומות. אז הוועדות נוצרות קשות יותר ויותר, התנאים יותר ויותר, מקפידים יותר ויותר. אז כולם היום מבינים שפה נפתח פה צ'ק פתוח לטובתם של אנשים האלה. לא מדובר פה על הרשלנות רפואית, ומדינת ישראל הייתה פה מאוד ליברלית בכך שהיא בכלל הלכה פה לכיוון של, של פיצוי. אף מדינה לא לקחה עצמה דבר כזה, ואתה יודע למה? כי זה תקדים לכל המחלות. זה תקדים לכל המחלות. יום אחד יגלו פעם אחת שהתרופה הזאת היא מסוכנת, יום אחד דורש התרופה. אנחנו יודעים מה שאנחנו יודעים היום, אבל במרחק של 50 שנה, אתה מקבל פרספקטיבה לגמרי אחרת. מוקרני הגזזת מתארגנים למאבק ותובעים מהממסד תשובות ברורות בפרשת הגזזת. אולי יכול להיות שזה כלל עולמי, הטיפול אז בגזזת היה טיפול לקוי, זה לא היה טיפול. בנוסף לזה שגם לקחו אנשים שלא היה להם גזזת ועשו להם את הטיפול הזה הלקוי. בנוסף לזה, כי יש אנשים, ואני גם אחת ביניהם שלא היה לי כלום בראש. יש לי בת שהיא סיפי עם שיתוק בפלג הימני, ויש לי שני ילדים שהם היום בני 24-20, עם אנדרוצפלוס, זה מים בחדרים במוח. האם זה ייתכן דבר כזה ששלושה ילדים עם בעיה מוחית? אני לא מקבלת את זה. כך החייתי. בבקשה. איך עשו לי? ניסיון, עשו ניסיון לאנשים פשוט, לא ידעו מה. חושבים, אין מה להתבייש, אסור להתבייש. אין מה להתבייש. הם לא התבייסו מה שעשו לנו? קיבלנו מספרים, המספר היה עגול, האם זה כאשר המספר שלי היה 10,024, אני זוכר עד היום. אני רוצה להראות את התמונה שהייתי צעירה, וזה כמובן עם פאה, ועכשיו אני לא מתביישת, רוצה להעלות, ללכת עד הסוף, בגלל שהדבר הזה עשה לי נזק בחיים שלי. ועכשיו אני רוצה להראות לכם את הראש שמגרד לי, רוצה צעים ומוגנר.
אינני יודע. יש לנו מהמשפחה 69 אנשים שמתו מסרטן כתוצאה מהקרנות, ואחד מהם זה בעלה של אחותינו מזמן גם נפטר. אנחנו 14 אחים שעברנו אותם, ושתיים הלכו שם, שתיים מתו שם, שעד היום אנחנו לא יודעים איפה הם קבורים. אנא תראה על התמימים לבנה יודעים מדוע ברק פוגע בעץ, הנושא תריון לתומו. אנא תראה על התמימי אמנה יודעים מדוע האדם לחלל את סלבו. אחר פיזור הכנס התברר כי פרופסור מודן החזיק מזה 30 שנה קובץ המכיל אלפי תיקים רפואיים של ילדי הגזזת. המידע הרפואי המצוי בתיקים אלה, לו היה נמסר בזמנו, היה מביא לגילוי מוקדם של הגידולים הסרטניים אצל קורבנות ההקרנה, ובכך להציל את חייהם. פרופסור מודן סרב לבקשתנו להתראיין בנושא. גם פניות לאלי שחר, מרכז נושא הגזזת, ולדוקטור בועז לב, מנכ"ל משרד הבריאות, נענו בשלילה. שבוע לאחר פרסום דבר המעילה, לוקה פרופסור מודן בליבו ונפטר בלוקחו עמו את סודותיו. עד היום מוקרני הגזזת אינם זוכים לקבל לידיהם את תיקיהם הרפואיים האישיים המצויים בקובץ מודן. הרשימה הזאת בעצם מכילה את התיקים עצמם, והיא אומרת בדיוק לגבי כל אחד, על ידי מי הוא טופל, באיזו תקופה, מה הטיפול שניתן לו, וגם מידת הקרנות שניתנו לו. אני לא ראיתי את קובץ מודן אחד לאחד בחיים שלי, אני לא ראיתי איך שזה מורכב, לא ראיתי איך שזה בנוי. קובץ מודן, הקובץ המחקרי,
הקובץ המחקרי נמצא בידינו כחוקרים ובמרכז לגזזת. ביקשתי לראות את התיק הרפואי. אני רוצה לדעת מי שלח אותי לאותו מחנה, מי החליט על הטיפול, מי חתום על הטופס הזה. אני רוצה לדעת מה מידת הקרימה שקיבלתי. אני רוצה לדעת את כל הטיפול. פרטים שמזמן לדעתי עבדו ואינם קיימים עוד. גם התיקים הרפואיים שאותם הצליח לאסף פרופסור מודן הם לא כל התיקים הרפואיים של מה שבוצע. זאת אומרת, הקרנות בוצעו בכל מיני מרכזים, ואפילו בזמנו ב-65 כשהוא הלך לחפש את התיקים, לא כל התיקים נמצאו. כבר אז לא כל התיקים נמצאו, אני משערת שבגלל בלגן רגיל שיש במוסדות רפואה. אבל אותם התיקים שכן נותרו, קובץ מודן אז עכשיו נשים לפי זה לראות אם אדם קיבל הקרנה או לא. אני לא יודע מה שהוא עשה, אני לא יודע מה שקורה שם, ולכן אני זוכר את הדברים שאני בזה סירבתי בכלל בהתחלה בכלל לשתף ברעיון הזה. במשך כל התקופה הזאת פרופסור מודן לא מצא לנכון לידע את אותם מוקרני הגזזת כי הם נמצאים ברשימה השחורה. גם צמרת משרד הבריאות הייתה שותפה לקשר השתיקה ולא תרחה להזהיר את המוקרנים כי הם חיים על זמן שאול. האם שתיקתם לא הפכה אותם לאחראים עקיפים במותם של אלפי ילדי הגזזת? כשאנחנו מדברים על מחלות סרטניות אנחנו מעדיפים, ועל גידולים, אנחנו מעדיפים לגלות אותם כמה שיותר מוקדם. הבדיקה הזאת יכולה בעצם לקבוע את הגורל של אותו אדם. המאמר הראשון של פרופסור מודן בנושא הזה התפרסם ב-1974 בלנסט, שהוא עיתון מדעי, אחד המכובדים שישנם. מוקרני הגזזת קוראים את הלנסט? בוודאי שלא. אז לא ידעו אותו. זה שאלות שאני לא יכולה לענות לך עליהן שוב. יש לי תחושה שיש עוד הרבה דברים שעדיין לא התגלו, ומבחינתי זאת תהיה פתיחה של תיבת פנדורה. אולי מדינת ישראל לא הייתה מעוניינת בתביעות משפטיות? ייתכן מאוד שאז יתברר לנו דבר אחד מאוד מעניין, שקובץ מודן הוא החלק הקטן ביותר של כל העניין הזה. אולי זה הרבה יותר גדול. בשנות ה-50, שנות הטיפול בגזזת של ילדי העולים, הנהיג בן גוריון בארץ משטר צנע. הוא בשעה שהוקצבו הלחם והמרגרינה במשורה, מוציאה ממשלת ישראל הון עתק להדברת הגזזת. זה עלה בערך יותר מ-300 מיליון לירות, שזה היה קרוב ללירה סטרלינג עדיין, זה לא היה... אז זה היום זה ביליונים, לא ביליונים, אני מפחיס, אבל מיליונים של דולרים. עיון בספרי משרד האוצר מגלה כי בין השנים 1948 עד 1955, שנות הטיפול המסיבי נגד גזזת, תקציבו המצטבר של משרד הבריאות לא הגיע לכדי 60 מיליון לירות. מניין באו למדינת ישראל הענייה 300 מיליון לירות עבור הטיפול בגזזת בלבד? הוצאה העולה על כל התקציב השנתי של המדינה. מדוע הוצאה זו לא נרשמה כלל בספרי התקציב? קונצרן פיקר מספק את מרבית מכונות הרנטגן למדינת ישראל. הזיקה בין אותו קונצרן לבית החולים שהקים פרופסור שיבא נשמרת עד היום. האמריקאים הם המובילים, הם המובילים של הקשר הזה בין ביזנס למדע. בארצות הברית החל הטיפול בגזזת במתן הקרנות כבר בשנות ה-30. 20 שנה מאוחר יותר הוצפו בתי המשפט שלה בתביעות פיצויים בשל נזקי קרינה. בעוד השופטים האמריקאים מפצים את התובעים ביד רחבה, חיפש משרד הבריאות הפדרלי מדינת הגירה בה יוכל לחקור בעין מפריע תופעות לוואי סרטניות עקב הקרנות רנטגן. האם נפתה מדינת ישראל הצעירה והענייה כתובת נוחה וקר נרחב לביצוע ניסוי רב היקף? האם הטיפול היקר בגזזת מומן על ידי הממשל האמריקאי? האם תזרים המזומנים היה מותנה בקצב התקדמות המחקר? ומכאן החיפזון והרשלנות? האם דוקטור שיבא לבדו היה בסוד העניינים? האם גם מדינת ישראל ידעה מה זוממת ארצות הברית ומה מסתתר תחת נדיבותה? או שמא ממשלת בן גוריון נפלה עצמה קורבן לממשלת ארצות הברית?
והמדינה הייתה צעירה, לדעתי הם היו זקוקים מאוד לכסף, והיו מוכנים להתפשר על כל מיני דברים. גם, אז מצאו אותה כמטרה. היכן קבורים דוחות המעקב בין החוקרים הישראלים לעמיתיהם האמריקאים? לא נדע זאת לעולם. כל עוד גנזך המדינה לא יסיר את החיסיון על הפרוטוקולים הגנוזים של משרד הבריאות, עליו ניצח דוקטור שיבה באותן שנים. משהו מוזר שם, משהו לא מסתדר בטוח בין המאמץ, בין התחומה שלהם לצורך האמיתי שהיה. יש משהו שאנחנו לא יודעים. לא היה קורה היום דבר כזה. כל ניסוי מדעי, כלשהו על בני אדם עובר שרשרת מאוד מאוד ארוכה של אישורים, של שרשרת מסוימת של אחריות, וכעד שזה מגיע לביצוע, יכול להיות שבתקופה שבכלל המדינה הוקמה, לא היו מנגנונים כאלה של מניעת הקרנות מקוונות או ניסויים. הכל יכול להיות. אני לא שואל את עצמי באמת את השאלה האם כאן הייתה רשלנות פושעת או רשלנות מכל סוג שהוא. מבחינתי זה ברור שהיה פה רק ניסוי רפואי. אני לרגע לא מעלה על דעתי, זה גורם לי צמרמורת לחשוב שבאמת יש איזה קצה קצהו של סיכוי שעשו את הדברים האלה למרות שידעו שאפשר לעשות זאת אחרת. זה מבחינתי, תאמין לי, סוף העולם. אז אני לא אנוח ולא אשקוט עד שתקום ועדת חקירה ממלכתית שתמצא את הדין עם כל מי שהיה שותף למעשה הזה. אם זה היה רשלנות, זה דבר אחר. אם זה נעשה ברשלנות קרימינלית, זה יותר גרוע. אם זה נעשה בכדי להרוויח כסף או משהו, זה עוד יותר גרוע. קשה לי להאמין שמתוך כל אותו ממסד לא נמצאה ולו דמות אחת של רופא. דמות אחת. שרק תפסיק את תהליך ההריסה הזה ותחשוב, רגע, מה אנחנו בעצם עושים לילדים האלה? שמה אנחנו מביאים עליהם איזה קטסטרופה? שמה אנחנו ממיתים עליהם שואה? מה אנחנו נספר אחר כך? אני מרגיש שיש כאן צו של לב, צו שעה, צו של מצפון, ובהחלט גם הצוואה שלי. שלא ייגמר לעולם החול והיה המים ורק השמיים תפילת האדם החול.